ايوه למה כולם אני? למה לכול... למה כולם אני? סלאם לכולם, כאן אני ברדת סלוס, אני פה בעוד פרק של מיינקראפט. הפעם אנחנו בהייפ סיקל פיקסל, ופה איתי אוסלוט ו... תומר. לא נתת לי להציג את כולם. סתום את הפה, סתום את הפה, סתום את הפה. שקט. תסתום את הפה, תסתום את הפה, תומר. שקט. תומר, עוברים עליך. אוקיי, אני אמצא עם איתי פוטטו צ'יפסלוט. תומר. ועוד אחד, שהוא קרוקס. תומר. אבל במסכה של פוטטו צ'יפסלוט. תומר. ומעיין. תומר. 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 וואי, זה מדהים, זה מדהים. מסתבר שפוטטו צ'יפסלוט הדביק את כל השרת בפוטטיה. תראו, יש מסביבי קשת, אני הומו. לא רוצה שאני אצנזר את זה? לא, לא, זה בסדר. שכולם ידעו. לא, היא נעלמת. לא ההומואית שלו. טוב, אוקיי, אני סטריט עוד פעם. אוקיי. אז מסתבר שפוטטו הדביק את כולם בפוטטיה, וכולם יש להם את הראשים של פטטה. רק לא פוטטיה. פוטטיה. אמרנו, אין לי שום ראש. אוקיי. אז היום אנחנו הולכים לשחק במשחק בהייפיקסל שנקרא קריפר אטאק. אני רציתי להגיד את זה. שקט! טוב, אז היום אנחנו הולכים לשחק במשחק בהייפיקסל שנקרא קריפר אטאק. תודה. אתה יודע שאתה מצליק פעמיים. קריפר אטאק, איפה זה? איפה זה? איפה קריפר אטאק, באמת? לא, איפה זה עכשיו? איפה זה? איפה זה? אכלו את זה, אכלו את זה. הנה, מצאתי. איפה זה? אני לא רואה את זה. אני לא רואה את זה. הנה. תומר, תכניס אותנו? תומר, תכניס אותנו? אתה יכול להפסיק לחזור אחריי? אני יכול להפסיק לחזור אחריך. כן. תומר, אתה רוצה להסביר על המיני גיים? כן, אני אסביר. כאן על הבלוק אמרלד יש וילג'ר, עוד סרטר של המשחק, ויש כאן ארבעת השבילים, שם מגיעים קריפרים בכלי האפור. אנחנו צריכים להגן על הוילג'ר, שבו גם נשיג, נעשה החלפות על כל שאנחנו משיגים. זה נחמד, מר חרונה פה. כן, ובדרך אחרי גם הראונדים אנחנו... גם יהיה זומבים, זומבי פיגמן וסקלטונים ואיירון גולם שיפריעו לנו במשימה. איזה גולם, איירון, איזה גולם הוא. כן, מה אתה אומר? שאיזה גולם, איירון הזה, איזה גולם. גולם איש. קריפר, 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 אני רוצה את הקריפר. בלי את הקריפר. לא יודע מי הרג אותו. זומבים. אני רוצה נקודות. אמרתי שיהיה זומבים שהפריעו. אבל קוראים לזה קריפר אטאק. כי זה קריפרים שתוקפים את הווילג'ר. אז בסדר, תקרא לזה קריפר פלוס. לא. אז אני אקרא לזה קריפר וזומבים וזומבים פיגמן וסקלטונים ואיירון גולם שאטאק. הוא יקרא לזה איך שבא לו, אבל אל תתערב. בוא'נה, אל תדבר אליי ככה, אל תדבר אליי בטון הזה. תראה, תשמע. תחוש. יאללה. ואפשר לקנות מהווילג'ר כמה אפגרידס כפי אלה שאתם רואים כעת. אין לי מספיק גולד אז אני לא אקנה. חבל. איך אתה מצפה שכל כך מהר... תודה שאתה מעיף אותו עליי. בבקשה. מה אפשר לקנות? איירון גולם למה הוא לא מת? תמות! למה הוא לא מת? תהרגו אותו. אבל תהרגו אותו. הוא עומד להרוג אותי. אימאלה. הוא הרג אותי כבר. אימאלה, הוא רודף אחריי. יש קריפר. יש קריפר. יש קריפר. הוא רודף אחריי. אני עומד למות. איה.
שמעתי פיגמן. איפה פיגמן? הפיגמנים כבר התחילו להגיע. תהרגו את הקריפרים, תהרגו את הקריפרים. אוקיי, הרגו את הקריפרים. אה, אני באותו ניקוד של פטטה! אה, יש סקלטון. תהרגו את הסקלטון, הרגתי את הסקלטון. בכיף. אני לא יכול להזיז את החרב למקום אחר? לא יודע, זה כל זה משתנה. אתה לא מסתדר עם מספר 1 ו-2? לא. אל תשפוט. בפנים שלי. אה, גאד, זומבי פיגמן. עכשיו, המשחק הזה בראש הוא הולך לי. בדרך כלל אני הרבה יותר טוב. איי, איי, איי. הקולות שלו ממש, ממש מטרידים. וואי, בת ג'וניור, אימאלה. לא, לא. תקף אותי הבייבי. לא, מישהו מת. לא, אני אומר, לא. נחש ממת. מה שחשוב זה שאתה לא תמות, כדי שלא תאבד גולד. נכון, אתה לא יודע את זה בזמן אחר. אוסי. אוסי, אסי. אסס. אסלה! אס-ג'יי. לא, לא, לא. לא, גאד, זומבים. בביסוס. זה הספר של כל הסופר פיקי, פיסוסת לגבות. אוו. עוד רגע. אוו, איום גולם. יש זמנים שיש אפילו שתיים כאלה בזמנים. אל תקחי לאותו. אל תקחי לאותו. אני מחכה לסקלטונים והזומבים. אוו, זה גולם. אוו, גאד, הקריפר. פאק, תהרגו את הגולם, תהרגו את הגולם, תהרגו את הגולם. אני לא מתקרב אליו, כי אני רוצה שיתקוף אותי. אז תראה בו חץ וקשת. אנשים, באיזה שלב אני יכול לקנות דברים? שיטו עליי, הוא עליי, הוא עליי. שיט, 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 הוא עליי בכל זאת. ובלייזים, שחקתי מהבלייזים. וואו, וואו. שמישהו יעזור לי מהאיירון גולם. היה פה ונדליזם, מה הקטע? הקריפרים, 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 אל תשכחו מהקריפרים. מה זה קריפר? שאלה מצוינת. הקיצד הוא חי. או, הקריפר הזה, או, כמעט, כמעט הגיע. הוא נושם בחייו שלו? וואי, כולם מביאים עליי את הפיגמנים. בוא'נה, הפיגמן הזה יכול לשק לי בתחת, זה מה שאני יכול להגיד לו. בחייף. או, אוסלוט, די. אל תדליק אותי ככה. אני עוד חושב על המחשבה הזאת שאם אני הולך לצנזר אותך ככה. אנשים, הקריפר הזה, או כל כך הרבה פיגמנים. הקריפר הזה, כן, הקריפר הזה. יו. כמות הקריפרים, כמות הפאקינג קריפרים, אני לא יכול לעזור לזה. יו, וואקה, קריפר, יו. וואי, בעוד שתי שניות. אוו. אני מת. בכיף, עוד פעם. למה יש לה כל כך הרבה סידס? שלי! הזומבי שלי! לא, לקחת לי אותו. איי, אני שרוף בלייז. איפה הבלייז נעלם? איי, אוסקלי. ליד ארבע. ליד מספר ארבע. נו, למה אני צריך לפגוע בו? עזבו אותי מהבלייז הזה. לא צריך בלייזים. יש כאן מישהו שפשוט מרביץ כל הזמן עם היד. שמחה לאוזניים. תומר, יא צ'יטר, 25 נקודות. אני אמרתי שאני טוב בזה. בהתחלה לא כל כך הלך לי, אבל אני טוב בזה. חוטט אותו גם. אני אין לי מושג מה אני עושה. תקיף. אני פשוט הורג דברים. זה הסיגה של מיינקראפט, לא? אתה נהיה צ'יטר, זה מה שאתה עושה. נו די, להפציץ אותי.
לא, בכנות אין לי מושג מה אני עושה. זה מוקלט, רואים שאני לא עושה האקים. יאה, שלושה פיגמנט, שניים. איפה השלישי? היה פה שלושה. וואה! מה, קנית ארמור? מאיירון? אני כן. שיתחסי לב. אה, אני אומר, אה, מה התפוצץ עליה רגע? מי רוצה חיבוק פיגמנט טוב עם חרב? רק תוריד את החרב שלו. אה, איירון גולם. יש שניים. יש שתי איירון גולמס. אחד מהם רודף. יש איירון גולם שרודף אחרי, תעזרו לי. מסקנה שמי שמתקנה לך עם חרב, זה לא חיבוק ידידותי. תעזרו לי, יש לך איירון גולם. כן, אני קולט אותו, אבל אני לא מצליח להרביץ לו. או שכן? לא, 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 גולם רע, גולם רע, לא. שיצא גם מתקפתי, מתקפתי! הוא מתקפו כולה. יאללה. אני לא, או, גאד, הם שתיהם אחריי. הם שתיהם עליי. בבקשה תעזרו לי. בבקשה תעזרו לי. בבקשה תעזרו לי. מסתדר לך, את לא רוצה. הם שתיהם עליי. מיינתי דומיננטית בסרטון גם. תמות, תמות, תמות. סופי, תמות, תמות. שיט, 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 לא! תמות, תמות. קריפר פרק. לא. אה, זומבי. צורים עצובים. תמות, תמות, תמות. איה. אני מת פה הרבה. אני כוכב המוות. אני לא מתתי אפילו פעם אחת ואני מנסה גם לא למות פעם אחת. אוקיי, נתן לי מר. ג'י, ניצחתי. אה, אני מקום שני. יאה. אם יש משחק שאני טוב הבא על פיקסל, זה קריפר אטאק. חיבוק, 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 אז אני רק אלא אתה מוטס לי, חיבוק, חיבוק. תקל עליי, פודטו, פיקוס. אני אף לאט. ומה אני? ומה אני? אני מתכוון לשלוח את זה לכל העולם. ומי אני? אתה צ'יפסלאט. פתט, צ'יפסלאט. אני קורא לך צ'יפסלאט. או ש... זה מסיים באותו אוסלאט. פאטטו. פאטטה. ומי עוד יש לנו פה? ויש פה שן לבנה. TLM Games. ויש לנו פה גם את... מיין. קרוקס. קרוקס. לא, אין כמו המקור. אסלאט! השן מחכה לקריפר, אבל אין. אה, הנה, ישנו. יהיה, עוד משחקים שבו אני מנפץ את העכבר שלי. בשביל להסתובן דם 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 די דו דם דם די דו די דם דם די דו דם דם די דם די דו די דם טום שקררם שטררם טררם אין לך מושג כמה שנים לא שמעתי את זה. אין לך מושג כמה שנים אני לא שמעתי את זה. נראה לי איך שאתה שר את זה ונזכרת בזה עכשיו, מספר השנים זה מועט. לא, לא. לאו דווקא. סביר להניח. לאו דווקא. אמרתי סביר להניח. שמה? להניח סביר. ההנחה סבירה. לא הנחה משהו, היא סבירה. עכשיו איך אני אוסיף את זה לכותרת של הסרטון, את הפרק הזה? זה, קריפר אטאק עם אי פיקסל וויד, פוטטו צ'יפס לא, TLM גיימס, מה היה הנחת 2-3? קריפר אטאק, שיט, מה זה על דרוב FPS? זה יהיה כותרת ענקית, מה זה? זה יהיה יותר ענקי מהתיאור של הערוץ. לא, אבל אני רושם את השמות שלכם, מגיע לכם קרדיט. לא, פשוט תביא לינקים בדסקריפשן. לא בדסקריפשן של הסרטון, לא בכותרת של הסרטון. מגיע לכם קרדיט, פוטטו, על הנוכחות השטותית שלו. ועל האהבה הממושכת שלי אליך. לטובר, על הפרוקסיות שלו, ולמעיין על הדומיננטיות הרבה. או, יש גולם, או גאד, לא, הוא תוקף אותי. תעזרו לי. תעזרו לי, תעזרו לי. תעזרו לי, בבקשה. ביי ביי. בסדר. אני לא מתעסק עם הגולמים, לא מתעסק איתם, לא מתעסק.
למה אתה מפחד? אתה מפחד? אתה מפחד? אתה פחדן? אתה מפחד? אתה מפחד? אתה מפחד? אתה מפחד? אתה מפחד? איך הוא מרים את הידיים ככה? אהו, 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 הוא תוקף אותי, הוא מזן אותי, הוא מזן אותי, אני חוטף זיון. אני לא רוצה לדעת את הילדים יותר מזה. צנזור משולש. אומייגאד. זה יהיה לא סתם פוטטו צ'יפ סלוט, זה יהיה פוטטו צ'יפ סלוט גולם. זה יהיה פוטטו צ'יפ זין, ועכשיו אני מצנזר את זה ככה, וזה יהיה פוטטו צ'יפ סביב. פוטטו צ'יפ סביב. כן. אתה זומבי, תקשיב לי ותקשיב לי טוב, אתה לא מתעסק איתי, למה ניזנת עמך ואת אחותך. מי מתעסק? כל כך הרבה צנזורים בפרק הזה? אה? תשמע, הוא הזמין אותי, הוא צריך להתמודד עם זה. מי זה הוא? אתה. אתה זה שמצנזר פה דברים. אה. בוא נעד הצנזור, שיואו! איך ידעתי שירה בי. אני מטפל בהם. יש לו אבן של נשמה לסקלטון הזה. יש לו אבן של נשמה. אין לו נשמה, יש לו רק עצמות. כן, באמת, אין לו נשמה. זה רק עצמות. עצמות בחץ וקשת. תזוז! אתה חוטף לי אותו. נכון, תמיד בלובי יש את הרשימת מובילים? כן. יש כזה לקריפר אטאק ספציפית? לעולם לא נדע. אז אם כן, אז אם אני אחרוך לקריפר אטאק ברצינות שאני יכול להיות שם, לדעתי. אני מתגאה במיקרופון. עוד גולם. אוקיי, עוד גולם. למה הם תמיד הולכים עליי? כי אתה עצלן. אתה תפוח אדמה. אוקיי, הוא עזב אותי. כי אתה הדבקת את השרת. גם זה. עזבו אותו! עזבו אותו! ילדים רעים! אני לא מצליח לפגוע בו אפילו, יש פה כל כך הרבה אנשים. אף אחד לא יכול! עומד למות. מת. אני נראה לי קיבלתי את האוס. שיט, איירון גולם עליי! שיט, איירון גולם עליי! אני לא רואה אותה אפילו בגלל כל הדם. הוא אחרי תומר. תצילו אותי ממנו, אני רוצה לקרוא דברים! אין לי מושג. אני הורג אותו, זה דווקא טוב שהוא... תרגו אותו יותר טוב! תרגו אותו יותר טוב. תרגו אותו יותר טוב, תומר 2016. לא! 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 הצילו לי מלא! לא! תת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 ת
אני לא מתחת אותי. זה היה דרופ FPS, מפלצות בזמן הזה יכלו להתקף אותנו חופשי. זה לא היה דרופ FPS, זה היה לב. פיגמן, פיגמן, אני מספים עליו. פיגמן, פיגמן. ידעתי שיש כזאת הספמה באחת תשע. הייתי לי די בייבי. אז את מעיין, מעיין הכפר אתה, מה? אה, כן, לא, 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 לא,
הקארמה עובדת. להפוך רל איזה חמישה פאקינג פיגמנים. בום. בום שקלק. או, גד, כל כך הרבה זומבים רודפים אחרי זה. עליי רודפים פיגמנים. פיגמנים זה יותר רע. נכון. הנה, עוד רגע אני עוקפת מהם חדרה. לא. חצופים! אאו, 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 אאו. אתם גורמים לי לשבור את הכל. נאו, תעזרו לי. בבקשה, תעזרו לי, אני על לב וחצי. אי, מלא, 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 מלא. שום מקום לא בטוח. שום מקום זה לא בטוח. שום מקום זה לא בטוח. שום מקום זה לא בטוח. זה לא בטוח בשום מקום. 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 שם יש פיגמנים, פה יש זומבים, שם יש סקלטון. עקפתי מהם חדרה, יופי. ארבעה פיגמנים! וואו, כל הגדוד עליי. קרן גולם. לא, למה הם הולכים אחריי תמיד? למה הם תמיד הולכים אחריי? אמרנו לך כבר מה הסיבות. שיט, הם עליי, שיט. אוסלוט נרצח על ידי פיגמן. אה, זה מופיע גם בצ'אט? כן. זה מופיע בצ'אט, שיט. הוא עליי עוד פעם! זה מרדר. זה מעניין את פורטי. It's a murder. מרדר. דרס בין המרדר. מרר, חלה, חלה. אני חייב לקבל מעניין עוד פעם, אני חייב. יופי, מנה. תשמע, רודפים אחרי שתי איירון גולמס כרגע. שמתם, אחריך. תנצל את ההזדמנות. נצלו את המומנטוס. מומנטה. שיט, מתתי. חייב לעקוף את מעיין, חייב. אתם בטקו. שום טקו. רציניתי. כן, אתם בטקו. היית זרים בני. שניים צברו 30, שניים צברו 20, שניים צברו 18, ואני צברתי 17. אוקיי, בואו נסיים את הפרק, חברים. בואו נסיים את הפרק. תודה רבה שתפיתם, אני הייתי פוטרטו צ'יפסלוס, תעשו לי סאב ותעשו לייקים לכל הסרטונים שלי ותצפו בהם וביי. וירשמו לערוץ כדי... ותשכחו כל מה ששמעתם ותעשו את זה לי. שמנו לייק, ויש לכם עוד הצעות הערות או שלא, תרשמו בתגובות, וצרו איתנו קשר בדרכי הערוץ, גם שלי וגם של האחרים, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. תשלחו לי דוריטוס בדואר, ביי. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. דוריטוס בדואר.